שמי ערן ואני מאמן ריצות ארוכות ומאמן טריאתלון. אני גם מאמן עסקי ומאמן בחברות. הגעתי לתקשורת מקרבת אחרי שאמא שלי נפטרה לפני 3.5 שנים, והבנתי שאני רוצה להעמיק את הניסיון שלי בחוויה עם תקשורת עם עצמי ותקשורת עם אנשים שקרובים אליי, ולהעביר הלאה את היופי ואפילו האומנות שבתקשורת מקרבת, ללמוד את המדע. בקבוצה עם חגית אני מוצא מקום להעמקה, משמעות, ביטוי עצמי, ובעיקר למידה שמותאמת לקצב שלי, וגם קצת דחיפה שצריך, וזה כיף. בקבוצה אני מגלה שייכות לאנשים מדהימים, שאני ממש גאה להיות חלק מהתהליך הזה איתם, וזה נותן השראה לעשות את השינוי מבפנים ולהעביר את זה הלאה. ממליץ לכם בחום להצטרף וליהנות.